שלום רב לכם צופי ערוץ 20, אתם שוב איתנו בתוכנית האימות, אני רובי יונה, אנחנו בגן הפעמון בירושלים ומצפה לנו תוכנית מאוד מאוד מעניינת. אנחנו נעסוק היום בבגץ, האם צריך לציית לכל פסיקות בגץ, גם אם הן לא בקונצנזוס. אנחנו נעסוק בתחבורה ציבורית בשבת, דבר שהוא לא הופך להיות לקונצנזוס עד עכשיו, האם אנחנו צריכים להתיר תחבורה ציבורית בשבת או לאסור אותה במדינת היהודים. לבסוף אנחנו נקנח באייטם שמאוד בוער בתקופה האחרונה, פיגוע אבנים, האם אנחנו צריכים להקשיח את נעלי פתיחה באש שירי על מנת להרוג בכל פיגוע אבנים. בואו נכיר את האורחים הראשונים שלנו להיום, נתחיל איתך זיו, מה שלומך? ברוך השם, מה שלומך? ברוך השם, זיו מאור, עורך דין, בואו ספר מעט על פועלך לצופים. זהו, עורך דין במשרד רן בן ארי, עוסק במנהלי אזרחי, חוץ מזה עומד בראש עמותת הביקורת התקשורת, האגודה לזכות הציבור לדעת, ולאחרונה יוזמה חדשה, פורום מלא לקידום הדמוקרטיה ומלחמה באימפריאליזם השיפוטי באמצעים פוליטיים. נותנים בראש. ומבחינת מה שאתם עושים בפועל, אתה יכול לתת דוגמה למשל לפעילות שלכם לאחרונה? פורום הלל ניגש לחברי כנסת, בעיקר מהימין, בעיקר מהליכוד, הוא מבהיר שמה שמצופה כאשר יש התנגשות בין החוק לבין פסיקות בית המשפט, מה שמצופה מנבחרי ציבור, בעיקר שרים, זה לציית לחוק ולא לבית המשפט. כלומר, אם אני מבין נכון, אתה מאוד מגובש בעמדתך לגבי האייטם שלנו היום. חד וחלק. מצוין, אני מיד אחזור אליך. ונעבור אליך, תומר, מה שלומך? בסדר גמור, בוקר טוב. קודם כל, טוב שהגעת אלינו, אני שמח מאוד לארח אותך, בוא ספר מעט על עצמך. עורך דין גם במקצועי, היועץ המשפטי של ארגון שנקרא תנועה למען איכות השלטון בישראל, גם מרצה במכינות, איש חינוך אני אוהב לקרוא לעצמי, מתעסק בנושאים של משפט מנהלי, חוקתי, מדיניות ציבורית וכן. כלומר, אתם עוסקים באותם נושאים מקצוות שונות, אם אני מבין נכון. זה מוזר לי לומר שעל הקצוות השונים, משום שמבחינתי אנחנו תמיד היינו באיזשהו סוג של מיינסטרים שהוא מאוד ברור. אגב, גם הנושא של השיחה היום, האם לציית או לא לציית לבית משפט, זה נושא שלא האמנתי שנדבר עליו בכלל במדינת ישראל. אבל מבחינתי אנחנו באמת באיזשהו לב של מיינסטרים. לצערי הרב, בשנים האחרונות יש את מי שמנסה לצייר אותנו כחריגים למיינסטרים. אז אני לא רוצה להיכנס לתוך האימות עדיין, אני רק אזכיר לכם הצופים שאתם היחידים שקובעים מי מנצח. או דרך האפליקציה או דרך אתר ערוץ 20 אתם יכולים להצביע, ואת התוצאות אתם רואים על גבי המסך. אז על פי חוקי הפורמט שלנו, בהתחלה אנחנו נותנים 90 שניות לכל אחד מן הצדדים להציג את עמדתו. אני מזכיר לכם הצופים בבית, הנושא, האם צריך לציית לכל החלטות בגץ? אז 90 שניות, זו המצלמה שלך. תומר, בבקשה. אז נתחיל. אני חושב שקודם כל השימוש בביטוי לציית לבגץ הוא לא נכון, צריך לומר לציית לבית משפט, משום שבגץ במדינת ישראל הוא חלק מהרשות השופטת, הוא בית המשפט העליון. עכשיו, ציות להחלטות בית משפט במדינה דמוקרטית הוא כלל יסוד שמחזיק אותנו כחברה מגובשת. ביום שאנחנו נפסיק לציית להחלטות של בית משפט, אנחנו בדרך לאנרכיה. ובמקרה הזה לא שונה חבר הכנסת מאותו אזרח ברחוב שיעצור אותו שוטר וילך למשפט על עבירת העבורה הכי פשוטה, ואז יאמר, אני לא מציית לבית משפט משום 1001 הסיבות שאני יכול לדמיין. יש במדינת ישראל שלוש רשויות, הרשות השופטת, המבצעת והמחוקקת. הרשות השופטת תפקידה הוא לפרש את החוק כפי ראות עיניה, ואם למישהו ברשות המחוקקת יש איזושהי בעיה עם זה, או ברשות המבצעת כמובן, באמצעות לצערי הרב הזרוע הארוכה שלה כבר שהפכה להיות הרשות המחוקקת הכנסת, הדבר הפשוט לעשות הוא פשוט לשנות את החוק, לתקן את החוק, להביא לכך שפרשנות בית המשפט כפי שהם מבינים אותו המחוקקים לא תהיה נכונה. אבל לא לציית להחלטה של בית משפט, זה פשוט אובדן ערך דמוקרטי, פרימת הקשר שמחזיק אותנו כחברה, ואין לזה שום ערך, נקרא לזה כחברה שרוצה להישאר מלוכדת, חברה חפצת חיים צריכה לכבד את החלטות בית המשפט. אוקיי, אז הדברים ברורים, אתה אומר שבעצם עצם קיום ההחלטות של בית המשפט העליון והציות לפסיקות שלו, זה שומר בעצם על הדמוקרטיה, אם אני מבין נכון. אני רוצה לומר משהו מעבר לזה, עצם הדיון בכלל בשאלה של האם צריך או לא צריך לציית לבית המשפט, הוא כשלעצמו כבר איזשהו מצב שלא חשבתי שנהיה בו בכלל, כמדינה חפצת חיים נקרא לזה ככה. מסקרן אותי מאוד לשמוע מה חברנו חושב על זה, זיו, יש לך 90 שניות. אותו דבר, זו המצלמה שלך, בבקשה. טוב, תומר, כאיש שמאל, כמובן, נחלק ציונים ללגיטימיות של הדיון, האם מותר או אסור לומר דברים בישראל, כמה דמוקרטים מצידו? אז אני אומר בצורה מאוד מאוד ברורה, המסורת הדמוקרטית בכל הדמוקרטיות הגדולות בעולם, זה לא לציית לפסיקות של בית המשפט לחוקה, כאשר הוא חוצה את הקווים. החל מהמאה ה-19 בארצות הברית, דרך צרפת של המאה ה-20, עובר בהרבה מאוד מקומות, לבית המשפט יש גבולות, והגבולות עוברים באי-ציות של הרשות המבצעת. זאת הנקודה, ושוב, אנחנו מדינת חוק, או לפחות
היינו מדינת חוק עד שאהרון ברק גזל מהכנסת את הסמכות לחוקק לפני 25 שנה. בישראל יש חוק. חוק זה הדבר הזה שנקרא, שעובר בשלוש קריאות בכנסת. ערכים שנציגי ציבור, שנבחרו על ידי הציבור, מסכימים עליהם. את השופטים אף אחד לא בחר, אף אחד לא הסמיך אותם לחוקק, ולכן כאשר בית המשפט מתיימר לפסול חוק, כאשר בית המשפט פוסק בניגוד לחוק, כאשר בית המשפט מתעלם מהחוק ומפרש אותו בניגוד למהותו, הוא עושה משהו לא חוקי. ובנקודה הזו בדיוק אני מצפה מהנבחרים שלי לקיים את החוק. לא את פסיקת בית המשפט העליון הלא חוקית, את החוק. ככה זה פועל במדינת חוק. אוקיי, אז כמו שאני חשבתי, הדברים של שניכם מאוד מאוד ברורים. אתה אומר, עצם קיום החלטות שהן, נקרא לזה, פוגעות בעם, והן לא כלשון החוק, הן עבירה על החוק. בוודאי. לא פחות ולא יותר. חד וחלק. בג"ץ מוסמך, כמו שתומר אמר קודם, לפרש את החוק. לפרש את החוק ולקיים את החוק. כאשר בית משפט מפרש חוק בניגוד ללשונו, או קם בבוקר ומחליט שחוק מסוים לא נראה לו, אז הוא מכריז על בטלותו, הוא עובר על החוק ומפר את החוק. ומה שמצופה מנבחרי הציבור, בעיקר אנשי ממשלה שפועלים מכוח אמון הכנסת, זה לקיים את החוק כלשונו, ולא כלשונם של פסקי דין לא חוקיים. אנחנו יכולים להסתכל מבחינה היסטורית, בהיסטוריה הדלה שיש לנו כמדינה, על החלטה של בג"ץ שלא קובדה על ידי הממשלה? רק אחת שאני יכול להצביע עליה, לא מאוד מלאת הדר. ההחלטה של בית המשפט העליון, בעקבות עתירה של התנועה לאיכות השלטון, לפסול את החלטת הכנסת, להשאיר את הריבונות של מיכאל גורלוב ב-2006. החבר כנסת שעבר לכאורה, אני כבר לא זוכר אם הוא הורשע או לא, בעברה של הצבעות כפולות במליאה, הכנסת דנה בנושא הזה בגלל שהוא קיבל סנקציה מאוד קשה מוועדת האתיקה, החליטה להשאיר לו את החסינות ולא לאפשר ליועץ המשפטי לממשלה לנקוט נגדו הליך פלילי. בג"ץ פסל בניגוד לחוק את ההחלטה הזו של הכנסת והחזיר את הדיון לוועדת הכנסת, ושם ישבו שורה של חברי כנסת ובלב שלם ובמודעות מלאה אמרו, שמענו את עמדתו הפוליטית של בג"ץ, החלטנו שלא לקיים אותה. זו הפעם היחידה שמוכרת לי בכל ההיסטוריה. אתה חושב מבחינת הפעילות שאתם עושים, אתה רואה שיש דרך לכך שבאמת ממשלת ישראל תגיד לא לפסיקות בג"ץ מסוימות? חד וחלק, אנחנו שומעים את הקולות האלה הולכים ומתגברים כרגע, נכון לעכשיו, מהספסלים האחוריים של הליכוד, ובמידה מסוימת גם מהשר אמיר אוחנה שנמצא בספסלים הקדמיים. שלמה קרעי, ארי קלנר, אוסנת מרק, קטי שטרית, כולם אמרו את הדבר הזה כבר במפורש, והם מצפים מהשרים שאותם הם מינו, חברי הכנסת ממנים את השרים, לא נשכח את זה, לא לציית לפסיקות החוקיות של בית המשפט העליון. אנחנו אומרים את הדברים גם לשרים, ואני מאמין שהדיבור הזה ילך ויתפוס תאוצה עד שבסופו של דבר. באמת נושא מאוד מעניין איך המגמה הזאת תמשיך. אני רוצה לשאול אותך, תומר, דבר פשוט, באמת כמו שאומר חברנו, לפני 27 שנים פחות או יותר, חוקק חוק יסוד כבוד האדם וחירותו. אגב, חיים רמון בשיחת טלפון איתי אמר לי, רובי, אם אנחנו היינו יודעים שהחוק הזה יגרום לביטול של חוקים שאנחנו מחוקקים, אנחנו לא היינו מצביעים בעד. אני אומר לו, אתה במילים פשוטות אומר לי שהייתה כאן הפיכה משפטית? הוא אומר לי, במילים פשוטות הייתה כאן הפיכה. אני אשמח לשמוע את התייחסותך לנושא אז הזה. אז אני אתייחס בשתי מילים, אבל קודם כל רק לומר שרק בסיפור גורלובסקי שעליו מדבר זיו, מה שבית המשפט אומר זה חוזר לכנסת. והכנסת מחליטה מחדש את מה שהיא מחליטה, ובית המשפט מכבד את זה, וכולם מכבדים את זה. הסיפור פה של הפרדת רשויות, איזונים ובלמים. בית המשפט דן, הכנסת רוצה, היא מתקנת ומשפרת, זה בדיוק ככה אמור לראות הפרדת רשויות. השאלה אנחנו הולכים לחוק הפיקדון למשל, במשך אבל, ארבע פעמים. אבל אני, אז יפה, וגם אז זה חוזר והולך אל הכנסת, אבל אני רוצה לומר משהו. אגב, אדלשטיין, לפני, לא צריך ללכת לגורלובסקי, לפני כמה חודשים, דווקא אז הייתי מצפה שזה ייאמר, אדלשטיין מסרב למלא את הוראת בית המשפט, הוא בעצם עושה איזושהי דרך מעקף, הוא מתפטר על מנת שהוא לא יצטרך לקיים את ההחלטה, וזה לדעתי היה האמירה הכי בוטה אי פעם של מישהו במדינת ישראל מתוך הרשות המחוקקת כלפי בית המשפט. עכשיו, נחזור לסיפור של המהפכה החוקתית. קודם כל, מיכאל איתן, בשנת 1992, היה אז חבר כנסת מהליכוד, צועק במליאה, אתם לא מבינים מה אתם עושים, תהיה פה מהפכה חוקתית, אתם נותנים כוח לבית משפט. לבוא ולומר, היום לא ידענו, סליחה. כלומר, אתה מסכים שהייתה כאן מהפכה חוקתית? אני אומר, מה זה מהפכה? מי שהוביל את המהפכה הזאת או ההפיכה הזאת בסופו של דבר הוא הכנסת, וזה חשוב לומר את זה. ברוב של 30 וקצת... לא משנה, אתה יודע, זה מה שנקרא הדיבור מפוזיציה. כשהיינו לפני כמה חודשים בסיפור של אדלשטיין, אז אמרנו, הנה, הכנסת רוצה להחליף יושב ראש, באו ואמרו לנו, רוב מקרי של 62, זה לא נחשב. אז אני רוצה שאתה תנסה לשכנע את ידידנו, אולי הוא ישתכנע בדעתך. תראה, את זיו אני מכיר הרבה שנים, אני לא יודע אם אני אשכנע, אבל אולי לצופים בבית, חשוב רגע לומר משהו על ההפיכה החוקתית. בסופו של דבר, מי שמחוקק את חוק יסוד כבוד האדם וחירותו הוא הכנסת. מי שנותן את הסמכות לבית המשפט שם ואומר לא יחוקקו חוקים שסותרים את החוק הזה הוא הכנסת. ומי שצריכה לבוא ולומר היום
לא מתאים לנו החוק הזה. בית המשפט מפרש אותו לא כמו שצריך, אנחנו רוצים לשנות אותו, להחליף אותו, לתקן אותו, לחוקק פסקת התגברות. היא הכנסת לטענתך. היא הכנסת, ולכן האמירה לא לציית. יושבים חברי כנסת, איך אמרת, במושבים האחוריים, אגב, גם השר אמיר אוחנה, על פניו, הוא חבר כנסת מהמושבים האחוריים, רק נזכיר את זה. לא, ציינתי שהוא מהמושבים הקדמיים, זולתו, אנשים הם... לא, אני אומר, גם הוא, אם נסתכל על מיקומו ברשימת הליכוד... אז רק חברים יקרים, אני לא רוצה שאנחנו נבזבז יותר מדי את זמן העימות, ואני כן רוצה לתת לכם את האפשרות ביניכם. אז רק משורה תחתונה, מי שצריך הוא הכנסת. הכנסת צריכה לבוא ולתקן, היא לא עושה את זה. אני לוקח את הדברים האלה שאתה אומר, אני מזכיר לכם, הצופים בבית, שבסופו של דבר, אך ורק אתם קובעים ומחליטים מי המנצח כאן. את התוצאות אתם רואים על גבי המסך, ואתם יכולים להצביע או באמצעות האפליקציה, או באמצעות אתר ערוץ 20. אני כרגע אצא מהפריים למספר דקות, ואתן לכם להתגושש, אולי מישהו יצליח להשתכנע בדעתו של השני. טוב, אז כמו שאתה אומר באמת, חבר הכנסת מיכאל איתן, שהייתה לי את הזכות לעבוד אצלו, עומד ב-17 במרץ 1992 במליאת הכנסת וצועק, אתה לא יודעים מה אתם עושים. על הפודיום באותו זמן עומד חבר הכנסת אוריאל לין, היום יושב ראש איגוד לשכות המסחר, אז יושב ראש ועדת החוקה של הכנסת, מי שיזם את חוק יסוד כבוד האדם וחירותו, ואומר, בהי לישנה, ציטוט, אני מזמין את כל הקהל, את כל הצופים, לחפש את הציטוט הזה, 17 במרץ 1992, זה נמצא באינטרנט, באתר הכנסת, אומר, אנחנו לא נותנים לבית המשפט את הסמכות לבטל חוקים. כך משיב יושב ראש ועדת חוקה לחבר הכנסת מיכאל איתן ולחבר הכנסת צ'רלי אבוטבול, ששניהם צועקים על הנושא הזה מתוך המליאה. אבל יותר מזה אני אגיד לך, תומר, תקרא את חוק יסוד כבוד האדם וחירותו, למעשה אתה בטוח מכיר אותו כמעט בעל פה. אין שם סמכות לבית המשפט לבטל חוקים, היא פשוט לא קיימת. הכנסת נותנת לעצמה הוראות, הכנסת מעמידה חוק ברמה מסוימת שהוא מעל חוקים אחרים וכותבת לעצמה ספר הוראות. לא כתוב בשום מקום שבית המשפט מוסמך לבטל חוקים. אתה יודע איך אני יודע את זה? כי בית המשפט אמר כך. בית המשפט אמר פעם אחר פעם אחר פעם שרשויות השלטון, להבדיל מאזרחים, לא רשאים ליטול לעצמם סמכויות שלא ניתנו להם במפורש בחוק. תראה לי איפה בחוק, בכל חוק, לא רק בחוק יסוד כבוד האדם וחירותו, מוסמך בית המשפט לבטל חוקים, ואני אסיר בפניך את הכובע שאין לי. בית המשפט בישראל לא מוסמך לבטל חוקים. זאת הנקודה וזו השורה התחתונה. חוק יסוד השפיטה, סעיף 17 ד', שמדבר על כך שלבית משפט סמכויות שיעוריות, אבל נשים את זה רגע בצד, כי זה דיון משפטי לא מעניין. בסופו של דבר, האמירה היא ברורה, וגם אתה מכיר את החוק, לא יחוקק חוק, אני כאן עושה איזושהי פרפרזה כמובן לצופים, אבל לא יחוקק חוק שעומד בסתירה לחוק הזה. בית המשפט הוא פרשנו המוסמך של החוק, וכך הוא מפרש את חוק יסוד כבוד האדם וחירותו. אבל אני שוב אומר, זה לא הסיפור. הסיפור המעניין הוא, אתה יודע, מדברים איתנו כבר, הנה, על האגדה האורבנית הזאת שקם איזה אהרון ברק ועשה ככה ועשה אחרת, ו-30 שנה בית המשפט גנב, פירט, חטא, כל האמירות שהצופים של הערוץ הזה מכירים. אז למה הכנסת לא מתקנת את חוק יסוד כבוד האדם וחירותו? למה היא לא מוסיפה פסקת התגברות? וזה חשוב לומר שאתה יודע, אחד הדברים ששמתי לב אליהם, משום שאני מסתובב בציבוריות הזו בשנים האחרונות, אתה יודע, אפשר גם לומר שמאחורי הקלעים אנחנו גם מדברים וחברים, יש כמה חברי כנסת שעושים הרבה רעש בסיפור הזה, אבל בסוף לא מצליחים להעביר את אותם חוקים, ולבוא ולזרוק את זה על בית משפט כל פעם. יש פה מחוקק. המחוקק הוא הריבון. אני חושב שגם אתה וגם אני מסכימים שבקודקוד של הזה, המחוקק עומד למעלה. קודם כל, המחוקק הוא לא הריבון. העם הוא הריבון. העם הוא הריבון שמסמיך את המחוקק. והכנסת השליחה הבלעדית של העם. עכשיו, אני אענה לשאלה שלך למה הכנסת לא עושה. תשובה, יש לזה כמה תשובות. התשובה הראשונה, ואני מסתכל על הכנסת ה-20 כאב טיפוס, הכנסת שנחשבה לכנסת הימנית ביותר, לא היה רוב לרפורמה בבית המשפט. אני לוקח את הדבר הזה. בסופו של דבר, כך נהיה לשון המוזניים, הוא וכל האופוזיציה השמאלנית לא הסכימו לרפורמה בבית המשפט. זאת התשובה, זו הכרעה דמוקרטית של הציבור, הכרעה שאני ביקורתי כלפיה, ועושה שימוש בכל כוח שיש לי כדי לשכנע את נבחרי הציבור לשנות אותה. אני גם חושב שבכנסת הנוכחית אין עדיין רוב לרפורמה אמיתית בבתי המשפט, אבל יותר מזה. גם הניסיונות שנעשו, גם הצעת החוק של אילת שקד לפסקת התגברות, היא לא תעבוד בסופו של דבר, בגלל שבמקביל לאותו פסק דין המזרחי, שבו בית המשפט גזל מהכנסת את הסמכות לחוקק, עבר חוק פחות או יותר, עבר פסק דין פחות או יותר באותו זמן, שנקרא פסק דין דרי ופנחסי. פסק הדין הזה, בית המשפט קבע, בניגוד לחוק, בניגוד מפורש להוראות חוק שנקרא חוק המדינה כבעל דין, שרק היועץ המשפטי לממשלה מייצג את הממשלה בבגץ. בניגוד לחוק, שוב, החוק אומר בדיוק את ההפך, קבע את הדבר הזה. ואז בעצם כל המדיניות של הממשלה, גם מדיניות שנוגעת לגבולות הסמכות של בית המשפט העליון, כפופה לגחמות של היועצים המשפטיים. למה זה חשוב? זה חשוב משום שהיועצים המשפטיים לממשלה שואבים את סמכותה מפסק דין לא חוקי של בית המשפט. גם כאשר יבואו נבחרי הציבור ויבקשו לקיים את החוק בניגוד לפסק דין לא חוקי, יבוא היועץ המשפטי לממשלה, ישים להם סטופ ויגיד על ההחלטה הזאת, אני לא מגן בבית המשפט. חברים יקרים, אנחנו ממש בזמן מאוד קצור, כפי שמסמנים לי כאן, ועל פי חוקי הפורמט, אנחנו נותנים לכל אחד מן הצדדים 30 שניות מסר סיכום לצופים בבית.
מי מכם ירצה להתחיל? תומר, קח את זה. אני אתחיל, אני גם התחלתי את זה, אז נורא שני דברים. קודם כל, גם הסיפור של היועצים המשפטיים שזיו דיבר עליו ולא היה לי הזדמנות להגיב, בסופו של דבר הם פועלים על פי חוק. מי שמחוקק במדינת ישראל היא הרשות המחוקקת, קרי הכנסת. לו רצתה הכנסת להתערב בפועלו של בג"ץ, לו רצתה להפוך את החלטותיו, לו רצתה לחוקק פסקת התגברות, יכולה הכנסת לעשות את זה. כשהכנסת לא מצליחה, וזה מה שאנחנו רואים בשנים האחרונות, יוצאים אנשים מאותם ספסלים אחורים אל התקשורת, צועקים את מה שצועקים, גורמים נזק אדיר למדינת ישראל ולחוסנה הדמוקרטי, ובסופו של דבר, מדינת חוק צריכה לציית להחלטות בית המשפט. תודה רבה, תומר. הצופים בבית כמובן רואים את הבאזר, ואנחנו צריכים לתת זמן שוויוני לכל אחד מן הצדדים. 30 שניות, מסר סיכום שאתה רוצה להעביר לצופים בבית. בבקשה, זיו. תומר והשמאל כולו, שוב ושוב, מתיימרים לדבר בשם הדמוקרטיה. דמוקרטיה היא דבר אחד בלבד, שלטון העם. מאחר שהציבור הישראלי לא בחר את השופטים, השופטים לא מדברים בשם העם. כל החלטה שלהם שסותרת חוק היא החלטה אנטי-דמוקרטית במהותה. מי שהדמוקרטיה חשובה לו חייב לשים גבול לשופטים ולהפסיק לציית להם כאשר הם פוסקים בניגוד לחוק. אוקיי, הדברים ממש ברורים. רבותיי, אני רוצה להודות לכם שהגעתם אלינו. אני מזכיר לכם הצופים בבית שיש לנו עימות נוסף מעניין לאחר הפרסומות. תחבורה ציבורית בשבת, האם אנחנו צריכים להתיר אותה? אנחנו מיד נשוב. תודה רבה לכם צופים יקרים שחזרתם אלינו מן הפרסומות. אנחנו באימות השני להיום, תחבורה ציבורית בשבת. האם במדינת היהודים אנחנו צריכים להתיר אותה? בואו נכיר את האורחים הנוספים שלנו. עמיחי, מה שלומך? ברוך השם, פעם שנייה כבר פה. פעם שנייה כבר פה. אני אשמח שתספר לצופים בבית שטרם זכו להכיר אותך על פועלך. אני מתעסק בקהילות מסורתיות בישראל, 300 קהילות. אנחנו עושים הדתה, מה שקוראים לו. בעצם מקרבים את עם ישראל ליהדות, בעיקר עם הציבור החילוני ועם הציבור המסורתי. מה שאנחנו עושים זה רבנים ורבניות ומנהיגים בתוך הקהילות, גבאים ושותפים נוספים בתוך הקהילה, הרבה יהדות, כמה שיותר. ולאו דווקא לקהל הדתי? דווקא לא לקהל הדתי. איזה יופי. זאת אומרת, אנחנו מתעסקים בעיקר בציבור מסורתי. אוקיי, אז זו פעילות מאוד מבורכת, אני מיד אחזור אליך. תודה. מה שלומך, אורי? טוב מאוד, תודה. אני אשמח שתספר לצופים בבית על פועלך. כן, אני רב רפורמי, כלומר רב בתנועה דתית יהודית שבה יש לא רק רבנים ורבניות, אלא רבנים, רבניות ורבות, ולאישה יש מעמד שווה בבית הכנסת ובחיים הדתיים, ואני גם עורך דין, אני עומד בראש עמותה שנקראת חידוש לחופש דת ושוויון. ומבחינת הפעילות שלכם באמת... אז מטרתנו היא לממש מימוש מלא את ההבטחה של מגילת העצמאות לחופש דת ולשוויון ללא הבדל דת. אוקיי, אז אני חושב שהאימות הזה הולך להיות לנו מאוד מאוד מעניין. אני מזכיר לכם הצופים בבית, רק אתם קובעים או דרך האפליקציה או דרך אתר ערוץ 20, אתם בוחרים במתמודד שאתם יותר מתחברים לדעותיו, ואת התוצאות אתם רואים על גבי המסך. אז על פי חוקי הפורמט, אנחנו נותנים 90 שניות לכל אחד מן הצדדים להציג את עמדתו בנושא. תחבורה ציבורית בשבת, האם אנחנו צריכים להתיר אותה או לאסור אותה? אז 90 שניות, אורי היקר, זו המצלמה שלך, בבקשה. תודה רבה. אתה פתחת ואמרת נכון, מדינת ישראל כמדינת היהודים. היינו, לא מדינת הלכה, אלא מדינה יהודית ודמוקרטית, ולגבי היהודים ברור מה רוצים היהודים בישראל. כ-70% מהיהודים בישראל רוצים תחבורה ציבורית בשבת. אבל זה לא רק עניין של רצון, זה גם עניין של במי פוגעת העובדה שאין תחבורה ציבורית בשבת. היא פוגעת במעוט היכולת, היא פוגעת בילדים, היא פוגעת בחיילים, היא פוגעת בקשישים, שמהם נמנעת אפשרות התנועה בשבת. לי אין בעיה, לי יש רכב פרטי. אבל ישנם רבים שנפגעים עקב העובדה שבשל כפייה דתית מונעים קיומה של תחבורה ציבורית בשבת. אגב, תחבורה מוגבלת בנתיבים העיקריים, בדחיפות פחותה יותר. יש כמובן סיבות נוספות מדוע צריך תחבורה ציבורית בישראל, אבל השורה התחתונה היא, אם אנחנו מדברים לישראל כמדינה יהודית ודמוקרטית, רצון העם הוא, הצורך של רוב הציבור הוא בתחבורה ציבורית בשבת. אז הדברים שלך ברורים, אתה אומר, לא רק שאנחנו צריכים תחבורה ציבורית בשבת, לפי דעתך יש קונצנזוס לזה. אני בנוסף, לא יודע קונצנזוס, דיברנו על 70%. 70%. זה רוב לפחות. זה בהחלט רוב, רוב גדול. אני אשמח לשמוע את דעתו של הרב עמיחי. 90 שניות להציג את העמדה שלך, זו המצלמה שלך, בבקשה. טוב, כמו שאתם יודעים, לצערנו אנחנו עברנו שלוש מערכות בחירות בשנה האחרונה, בשנה וחצי האחרונות, ואני חושב שהסקר הכי גדול, הרבה יותר מכל מיני סקרים שמוזמנים על ידי עמותות למיניהם, ואי אפשר לסמוך עליהם, הסקר הזה מוכיח שתושבי מדינת ישראל רוצים לראות הרבה יותר
מדינה יהודית ממדינת כל אזרחיה. זאת אומרת, כשאם הליכוד והמפלגות הדתיות ביחד, הרבה מעבר לכוח השמאלי של המפה, שאני לא מדבר על הכוח השמאלי הקיצוני שנמצא בתוך השמאל הישראלי, ששם כמה מרץ קיבלו 5 ועוד 8 של ליברמן, הציבור בישראל בוחר פעם אחר פעם במדינה יהודית ובמדינת כל אזרחיה. עכשיו לגבי הטענה הסוציולוגית, זה קשקוש בלבוש, כל החבר'ה שמדברים בדבר הזה, אין להם שום קשר עם החבר'ה בפריפריה. אני מכיר את הפריפריה, כמו שאמר ידידי אורי, הם נוסעים עם רכבים, אנחנו מכירים את הציבור הזה, 18% ממשתמשי התחבורה הציבורית, זה ציבור חרדים, יש לכם המון תושבים מסורתיים שנמצאים שם, שמשתמשים בתחבורה ציבורית, הם הולכים להיות עבדים של תעמולה של השמאל הישראלי, שלא רוצה פה מדינה יהודית ודמוקרטית, אלא רוצה פה מדינת כל אזרחיה. אני אשמח לשמוע בהמשך הדברים של אורי, האם אורי באמת רואה רק בתחבורה הציבורית קו שחוסם, או שהוא באמת רוצה לראות את כל העסקים נפתחים בשבת, או שהוא רוצה לראות את מדינת ישראל הרבה פחות יהודית והרבה יותר מדינת כל אזרחיה. אוקיי, תודה רבה לך על הדברים, מאוד ברורים, ואני מניח שלאורי יש לא מעט להגיב בנושא. אני אשאל שאלה קטנה פשוטה. אנחנו נמצאים במדינה שהיא דמוקרטית, והאופי של כל שכונה וכל עיר הוא מעט שונה זה מזה. אם ניקח את ירושלים, את תל אביב, את בני ברק, האם אולי יהיה נכון לפתוח ולאפשר תחבורה ציבורית בשבת בערים שהן פחות דתיות לדעתך? זה כמו שתשאל, האם נכון יהיה לעשות חוק שלא חייבים לעמוד בתקווה, שמותר לשים, שיאבד את הצביון היהודי של מדינת ישראל. השבת היא ערך מאוד משמעותי, ולמדינת ישראל כמדינה יהודית, שדיברו עליה גם בן גוריון, וגם ביאליק, וגם רבים, רצו שהצביון של מדינה יהודית יישמר פה. אם אנחנו נפר את האיזון הזה, ששומר היום על הציבור מחובר למסורת, אנחנו נפספס פה. אתה יכול לראות מה קורה לרפורמים בארצות הברית, הם הולכים ונכחדים במסות. יש שיגדירו את זה כשואה שנייה אפילו. כן, הם הולכים ומאבדים את הזהות שלהם במסות. אי אפשר ללמוד מהתפיסות הליברליות שלהם למה שקורה פה במדינת ישראל. אם אנחנו היינו הולכים לשם, אנחנו היינו מחריבים את הזהות היהודית שיש פה היום לרוב מוחלט של תושבי מדינת ישראל. כלומר, עצם שמירה על הצביון היהודי בזכות השבת, אנחנו שומרים על העם היהודי כולו, במילים פשוטות. עכשיו אני אומר, גם סקר הסקרים, הרבה מעבר לכל סקר אחר שאפשר לעשות, זה הבחירות. ושלוש פעמים ראינו עכשיו, בשנה האחרונה, שתושבי מדינת ישראל רוצים מדינה יהודית. ואתה אומר, מה אתם רוצים? עכשיו אני גם שואל את אורי. אורי, אתה יודע, אתם בתוך התנועה הרפורמית והקונסרבטיבית ביחד עומדים על 70-80 בתי כנסת, 100 בתי כנסת. בישראל, הציבור המסורתי שעכשיו יגיע לסליחות, מדובר על אחוזים אחרים לגמרי, מדובר על מספרים מטורפים, כאילו אני מדבר איתך על 13,000 בתי כנסת, 13,000 בתי כנסת לעומת 100 בתי כנסת, מה זה? זה פחות מפרומיל של אחוז שמנסה על ידי התקשורת שעוזרת לו, על ידי האקדמיה שעוזרת לו, על ידי מערכת המשפט, להכתיב פה דעות. עכשיו אני לא אומר, דעות, יכול להיות שבסקר מסוים, אתה תמצא, אני בטוח שאם תעשה סקר, עכשיו, אם תושבי מדינת ישראל רוצים שיורידו להם מיסים על רכבים, מה תקבל? בוודאי שתקבל. תקבל התשובה שכולם רוצים שיורידו להם. אי אפשר להתנהל בצורה הזו. אנחנו בנויים בתוך מדינה דמוקרטית, והמבנה של המדינה הדמוקרטית הוא על ידי נציגי עם שיושבים בפרלמנט, בכנסת, הרי יש פה עורך דין, משפטן, והוא יודע שהדרך הבטוחה ביותר לקבל את ההחלטות על ידי איזונים בין הכוחות שנמצאים בתוך החברה הישראלית, בתוך הכנסת. אז אני באמת אשמח לשמוע את התייחסותו של אורי. אני אוסיף גם משהו קטן, כפי שציינת, מספר אנשים ביניהם ביאליק ואנשים שהם חילונים. ניקח את מאיר דיזנגוף, ראש העירייה הראשון, מייסד העיר תל אביב. משפט קטן שהוא אמר על השבת, שדווקא העיר העברית הראשונה צריכה לשמור על השבת יותר מאשר כל הערים האחרות. שלא תהיה טעות. קודם כל, אנחנו נמצאים בשנת 2020. אנחנו לא נמצאים בייסוד תל אביב ומאיר דיזנגוף רוכב על הסוס. המציאות היום היא, וכאן אולי נוכל להגיע להסכמה, אני מקווה שנוכל להגיע להסכמה, עד רבה. נעמיד את השאלה הזו וכמה שאלות אחרות בסוגיות דת ומדינה למשאל עם. אתה לא סומך על הסקרים. אגב, לא סקרים של עמותות, סקרים של הלשכה המרכזית לסטטיסטיקה, סקרים של המכון הישראלי לדמוקרטיה ושל אחרים. ודאי לא חשודים
במה שאתה מייחס לי, היינו רצון לסלף את רצון העם או את השיקוף של רצון העם. כן, עד רבה, נלך למשאל עם בשאלה של תחבורה ציבורית בשבת, בשאלה אנחנו, של... שלוש פעמים. הקלפי, הקלפי זה, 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 זה שלוש פעמים הלכנו למשאל עם. אבל למה זה לא נכון? אבל הרי הדבר הזה הוא כל כך מגוחך. תסביר. שאני לא מעלה בדעתי שאתה באמת מאמין למה שאתה אומר. טוב, זה דרך... היינו. קצת דמגוגית. היינו. כן. כאשר אנשים הולכים לקלפי, הם הולכים ממגוון שיקולים, חלק מהם שוקלים כשיקול מרכזי את נושאי דת ומדינה, רובם מצביעים, כיוון שיש להם פתק אחד, מצביעים או בשל שיקולי ביטחון, תהליך השלום, שטחים, או בשל שיקולי כלכלה. אלה השיקולים הגוברים. ומה קורה? יש לנו מציאות שבה הכנסת לא משקפת את רצונו של העם. הכנסת, סליחה, הכנסת משקפת את רצונו של העם. אני רוצה שתכנסו לתוך הדבר רק ברשותכם שניכם. סליחה. שאתם יכולים להצביע לכל אחד מהצדדים ברשותך רק דקה אחת. הכנסת משקפת את רצונו של העם. אני אשמח שאתה יותר תרחיב במילים שלך אפילו, ואני אצא מהפריים, ואולי באמת מישהו יצליח להשתכנע בדעתו של השני. לא, אני לא אצליח פה. הכנסת משקפת את רצונו של העם. הקואליציה איננה משקפת את רצונו של העם. עוד פעם, אותם סקרים שאתה לא מאמין, ההפך, אני מאמין בשיטה הדמוקרטית, והמחיר שאנחנו משלמים בגלל הדמוקרטיה המוגבלת, הכושלת שלנו, הוא... אז מה, אתה רוצה לכפות את העם בערכים שלך, שהם לא באים לידי ביטוי, הרי זה מה שאמרת. חס וחלילה. אבל זה מה שאתה אומר. עד רבה, בוא נסכים על משאל עם. תן לי שאלה. לא הערכים שלי. לא, אנחנו שאלנו. משאל עם. לא, שאלת כלום. ואף פעם לא שאלת. אני רוצה לספר לך משהו. כן. בבחירות, גם האחרונות. אל תספר לי על בחירות. תן לי מילה. הבחירות, בסופו של דבר, הן סחר סוסים, כאשר המפלגות החרדיות מצליחות לאכוף את רצונן, לגרום לכפייה דתית, בניגוד גמור לא רק לרצונו של הציבור החילוני, אלא לרצונם של מצביעי הליכוד. אז אורי, אתה צועק, וזה בסדר. אני טועק. אז בוא נלך למשאל עם. אז בוא נסביר. אני רוצה להזכיר לך שהליכוד עלה, לא עכשיו, ארתור פינקלשטיין, לא זוכר בדיוק אם אני אומר את השם נכון. ארתור פינקלשטיין. כן. אמר אז לביבי נתניהו, המחלוקת בעם ישראל זה לא בין ימין לשמאל, זה בין מדינה יהודית למדינת כל אזרחיה. שנייה, תן לי משפט אחד. אבל אתה מכניס נושא שהוא לא נושא. אבל אתה יקירי, אתה טוען. עזוב, אני לא מדבר על אזרחים לא יהודים. אני מדבר על רצונו של רוב הציבור. אבל אני מדבר על רצונו של רוב הציבור היהודי. אותך לא מעניין גם רצונו של הציבור היהודי. אני מעניין אותי ואני טוען. אבל אתה רוצה לכפות עליו את רצונך. אתם כופים עליו, הבחירות הם פעם אחרי פעם. חופש דת של מגילת העצמאות. כפייה שלי? פעם אחרי פעם שאתם באים ומדברים נגד הזהות היהודית, ראינו את זה בגרבוז. אני מדבר נגד הזהות היהודית, אני רוצה ישראל יהודית. אני רוצה ישראל יהודית שבה העיקרון שמנחה את הכנסת הוא צדק, צדק תרדוף. ציון במשפט תיפדה ושביה בצדקה. כאזרח מכם יהיה לכם הגר הגר בתוככם. זו מדינה יהודית. אתה לא נותן לי להשלים משפט. אתה חושב שרק שבת מכתיבה את זהותה היהודית של המדינה. אני חושב שהקשר שלכם ליהדות זה כמו הקשר של גרבוז למזוזות. מי זה שלכם? שלכם ליהדות. של חידוש ליהדות. עזוב, עזוב אותי. זה כמו הקשר של דודו טופז. אני פה במקרה, אני פה במקרה. ואני אומר לך, ידידי היקר וחביב, אני שואל אותך עכשיו שאלה, אבל בכנות. כן. אתה רוצה שאזרחי מדינת ישראל ישבו וישמרו שבת בצורה משפחתית, או שאתה עכשיו, אתה חושב באמת שבאוטובוסים האלה, הריקים שמסתובבים בתל אביב, והריקים שמסתובבים ברמת גן שאין להם שום ביקוש, האם אתה נלחם כנגד האורתודוקסיה, או שאתה באמת דואג לחלשים? אתה שואל אותי ברצינות? שואל אותך ברצינות. אוקיי. אז אני אענה לך ברצינות. כן. אני רוצה שכל אזרח וכל משפחה יוכלו לפעול כרצונם. ומה עם המשפחה של הנהגי אוטובוסים? מה איתם? אני מבטיח לך... הם יודעים מאיפה הם מגיעים? הם לא מגיעים מאיפה הם מגיעים. אני מבטיח לך שבקרב הצבא הגדול של נהגי אוטובוסים ומפעילי אוטובוסים, יהיו רבים ששמחים וישמחו לעבוד בשבת, לקבל את המשכורת הנוספת. אני יחד איתך. אתה רוצה את אותם עבדים? אני לא מבין מה אתה אומר. אתה רוצה לקחת את החבר'ה שהיום עושים הרב קידוש מיכאי. ולא שומרים שבת. לא, לא. אתה אומר, אני יהפוך אותם עבד לפרופוגנדה של השמאל הישראלי, כדי שהם יוכלו לנסוע עם אוטובוסים ריקים. חס וחלילה. זה מה שקורה. אני מבטיח לך. זה מה שקורה בפועל. אני מבטיח לך שיחד איתך, אני אפעל משפטית כדי להגן על כל נהג שומר שבת
אחת שלא ייאלץ לעבוד. אני גר ביישוב מסורתי חילוני. בוא נגיד לכם, יש לנו 10 משפחות שהם שומרות, שהם דתיים, מה שנקרא. רוב היישוב שלנו זה נהגי אוטובוסים. הם לא שומרי שבת. אבל הם עושים קידוש. ואם יש מספיק, ואם יש מספיק נהגי אוטובוסים שרוצים לעבוד בשבת, אתה תאפשר את זה או שאתה תתנגד לזה? אתם נלחמים במסורת בתוך העם היהודי. רבותיי, אני שם לב שהוויכוח שיש לנו כאן הוא מאוד מאוד סוער, אבל הזמן שלנו עדיין קצוב. אז אנחנו נאפשר בכל זאת את 30 שניות מסר הסיכום להעביר לצופים בבית. מי מכם מעוניין? בבקשה. בבקשה, 30 שניות. שבת חשובה לליבי. אני רוצה ששבת כיום מנוחה ועונג שבת יהיו נפוצים בישראל, ועדיין באשר לתחבורה ציבורית בשבת, יש צורך לאפשר לרוב הציבור, לשכבות שזקוקות לתחבורה ציבורית בשבת, לקבל את מה שמגיע להם במדינה שהיא לא רק יהודית, אלא גם דמוקרטית. אוקיי, אז המסר שלך מאוד מאוד ברור, אנחנו נעבור אליך, עמיחי, 30 שניות, בבקשה. השמאל הישראלי חושב פעם אחרי פעם שהוא מייצג את השכבות החלשות בישראל ולא היא, הוא מדבר בשם עצמו. הציבור החלש במדינת ישראל זה ציבור שהוא שומר מסורת, הוא רוצה לשמור על השבת, הוא לא רוצה שיעודדו אותו לנסוע בתחבורה ציבורית בשבת, ובוודאי לא לפתוח קניונים. הרי גם כל מי שצופה בנו יודע שאורי לא מכוון רק לתחבורה ציבורית, אלא למסחר גדול, ואם לא הוא, אז אחרים מכוונים לשם. וכיוון שכך, אנחנו צריכים לשמור על הדבר הזה, יתרה מזו, בוודאי לא מחשבון תודה רבה לך, עמיחי. אני חייב להקפיד על פי הבאזר. אני רוצה להודות לשניכם רבותיי, אתם מאוד נעמתם לי, ואני מניח שהצופים בבית ימשיכו להתווכח גם אחרי השידור עצמו. לכם אני מזכיר שיש לנו עימות נוסף, פיגועי אבנים. האם אנחנו צריכים לירות על מנת להרוג? מיד נשוב. תודה רבה לכם שחזרתם אלינו מהפרסומות. אנחנו באימות האחרון להיום. פיגועי יידויי אבנים. האם אנחנו צריכים לירות על מנת להרוג? יש לנו דעת בעד, יש לנו דעת נגד. בואו נכיר את המתמודדים האחרונים שלנו להיום. נתחיל איתך, חיים, מה שלומך? ברוך השם. עורך דין חיים בלייכר, מכוננו, בואו ספר מעט על פועלך. אנחנו מייצגים נפגעי פעולות איבה, ובכלל זה כאלה שנפגעו מפיגועי אבנים, ואנחנו בעצם פועלים כדי למגר את התופעה הזאת בכל הדרכים, בכלים משפטיים, אבל בסוף ברור שבשביל למגר את התופעה צריך שבשטח יהיה לזה גם מענה כמו שצריך. ויש איזה משהו מסוים שאתה יכול לתת לנו כדוגמה למקרה אחרון שהוא די מוכר לכולנו שאתם הייתם שותפים לו? מקרה אחרון, יש לנו... לצערנו לא מעט. כן, יש מקרה אחרון שזרקו בלוק על רכב עם משפחה שנסעו... איפה זה היה? באזור גוש עציון, אתה חושבת? ואני עכשיו אומר, במקרים האלה, ברוך השם, באמת, הרבה פעמים בניסים אנשים יוצאים בנס חיים, אבל יש לנו מקרים, המון מקרים, אנשים יוצאים טראומות קשות וזה משנה להם את החיים. אם אני אתן דוגמה, עכשיו אני מטפל בבית משפט הצבאי, במקרה של תינוק, שאבן חדרה את הרכב, עברה ממש חלפה ליד התינוק, ואומנם התינוק נפצע קל משברי זכוכית, אבל די הקרוב, ההורים המשיכו לנסוע בשביל להימלט מזירת האירוע, אבל כשההורים נסעו, הם חששו לחיי התינוק, הם לא ידעו אם התינוק, נכון. שמעו אותו בוכה, אז הם ידעו שהוא עדיין חי, אבל לא ידעו מה המצב שלו ואיך זה ייגמר. ברוך השם שבמקרה זה נגמר בפציעה קלה. קודם כל זה פשוט מצמרר לשמוע, כן. את זה, ופחות מצמרר שיש באמת גוף שמסייע לכל אותם אזרחים יהודים שנפגעים, נכון. רק בשל היותם יהודים. אני רוצה להגיד שגם במקרים האלה שזרוקים אבנים, כמה מקרים שאני מדבר עם האנשים, אומרים לי, אנחנו רואים את המחבל עומד על הכביש עם סלע ביד, מסתכל לנו בעיניים, הוא רואה את התחולה של הרכב, הוא רואה שברכב יש ילדים קטנים, ילד קטן כשפס בגלל הכיסא, מושב תינוק, והוא פשוט זורק את האבן ישירות לרכב, כאשר הוא יודע שהתוצאות שלו עלולות להיות, אנחנו צריכים להבין, מי שזורק אבנים, בהרבה מהמקרים יש לו כוונת רצח. אז אנחנו מיד ניגע בזה, כי זה בדיוק האימות שלנו, מיד אני אחזור אליך. אמיר אברכה, עורך דין פלילי, אלן. אתה היית אצלנו בתוכנית, בוא ספר מעט לצופים שטרם זכו להכיר אותך. עורך דין פלילי, מרמת גן, עוסק גם לפעמים עובד עם חוננו, ועוסק גם בהתנדבות. יש לך ולחיים מכירות מוקדמת, אני מבין. אפשר לומר, כן. מבחינת העמדה שלך בנושא של פיגוע אבנים, האם צריך לירות על מנת להרוג? אתה מגובש בעמדתך? חד משמעית, כן. אז על פי חוקי הפורמט יש לכל אחד מן הצדדים 90 שניות להביע את עמדתו. אנחנו נתחיל איתך, 90 שניות, זו המצלמה שלך, בבקשה. שלום לצופים. אז אנחנו מדמיינים אבן גדולה שנזרקת, כפי שהציג אותה חברי, בפאתוס
נהדר. לעבר רכב שבו נוסעת משפחה, אבא, אמא, ילד, ילדה, ואנחנו בעצם מצפים מחייל שעומד שם לפגוע באותו מיידי אבן, מחבל, על מנת להרוג. ואני שואל את השאלה הפשוטה, האם אי אפשר לראות לו ברגל כדי למנוע את אותה פגיעה במשפחה, אבל יחד עם זאת, לא להגיע למצב שבו אנחנו לוקחים חיים, כי לקחת חיים זה יכול להיות מאוד קל, אבל זה עלול להיות מאוד טראומטי, גם לחייל שעשה את זה, והוא בכלל, לבני המשפחה של אותו מחבל, שגם אותם אנחנו צריכים לקחת בחשבון. אני נמצא במקום מאוד לא נוח לי, אבל בואו רגע נחשוב, אם מיידי האבן הזה, היה יהודי שזורק אבן על רכב שבו נוסעת משפחה ערבית, האם היינו מצפים גם אז מהחייל שידרוך את הנשק, ויראה למרכז מסה, בכוונה להרוג, את אותו נער יהודי שזרק את האבן הזאת? האם לא היינו אומרים, רגע, עצור רגע. אז אנחנו לא רוצים לעשות איפה ואיפה, בין יהודים ללא יהודים, ואנחנו בעצם מצפים מאותו חייל שיפעיל שיקול דעת. ככל שמדובר באבן, בבלוק, בסלע גדול, שעלול באמת להוות סכנה לחיים, אפשר למנוע את הפיגוע הזה גם באמצעות ירי לברכיים, או למקום אחר שלא יהרוג. אוקיי, אז תודה רבה לך חיים, אתה אומר שאנחנו צריכים, אמיר, מחילה, אנחנו צריכים להפעיל מעט יותר שיקול דעת, אנחנו לא רוצים לקחת חיים כהגדרתך באופן מיידי, אני מאוד אשמח לשמוע את דעתו של חיים בעניין. גם אני. אז 90 שניות, זו המצלמה שלך בבקשה. שלום לצופים, צריך לזכור שאנחנו נמצאים במלחמה קיומית פה בארץ, נכון שהיום המצב שלנו יחסית טוב, ואנחנו לא מרגישים עדיין את האיום הקיומי, אבל ככל שהזמן עובר, ככל שהפיגועים ממשיכים, זה לאט לאט מחלחל ופוגע בנו. מחבל וכל אויב הוא אויב וצריך להתייחס אליו כזה. כמובן שצריך להפעיל שיקול דעת ויש מידתיות, וכשמבצעים ירי גם צריך להיזהר שזה לא יהיה חס וחלילה ירי על כוחותינו או על מישהו משלנו, אבל ברור שהיחס צריך להיות כלפי אויב. כשמתייחסים כלפי אויב, המחשבה הראשונה זה להציל את חיי האזרח שלך, את התושב שלך. ולכן אם בשביל להציל את התושב שלך נצרח ירי על מנת להרוג, תבצע ירי על מנת להרוג בלי לחשוב פעמיים, כאילו לחשוב פעמיים שאתה לא פוגע באזרח שלך, אבל ברגע שאתה מפליל את המחבל וברור לך שזה מחבל, אז המטרה היא לבצע ולנטרל אותו כמה שיותר מהר בכל מחיר של המחבל ישלם. כמובן שתמיד יש מדרג, יש שיקול דעת, יש הבדל בין מחבל שזורק אבן על חיילים מרחוק לבין מחבל שזורק אבן על רכב עם משפחה נוסעת, רמת הסיכון יותר גבוה וצריך לפעול בהתאם, אבל בסוף מה שצריך לעמוד בראש, אנחנו נגד אויב וכלפי אויב אין רחמים, כי מי שמרחם על האויב הוא בהכרח מתחזר לאזרחים של עצמו. אוקיי, זה דברים ברורים, אתה אומר באמת, מי שמרחם על אכזרים, סופו להתאכזר לרחמנים, ואנחנו היינו עדים ממש לא מזמן, לפני מספר ימים, לסרטון שבו נראה אזרח ערבי צעיר, מרים אבן ופשוט מנסה לפגוע ישירות בתוך הראש של לוחם, של צבא הגנה לישראל, ואין תגובה. מה אתה חושב על זה? אני חושב, אני גר בחברון, סמוך מאוד לאיפה שהיה האירוע הזה, ואני יכול להעיד ממקור ראשון, שבימים האחרונים אנחנו חווים בחברון מתקפה טרוריסטית של זריקות אבנים, דבר שלא חווינו אותו, לא יודע, פעם ראשונה שקורה כזה דבר שממש בתוך השכונה שלנו חווים מתקפה כזאת, ערבים שגרים בשכנות אלינו שמעולם לא יזו להרים אבנים, בימים אחרים מרים אבנים, לכולם אצלנו באזור ברור שהסרטון הזה השפיע קשה. כלומר, אתה אומר שממש בפועל אתם מרגישים שנוצרה לגיטימציה לזרוק אבנים על חיילי צה"ל. מילה לגיטימציה זה מילה שמתאימה לאנשים שחושבים מערבית. כשאנחנו חושבים מזרחית, נוצר השפלה שלנו, נוצר חוסר כבוד, נוצר תעוזה ועזות מצח של האויב, וזה משפיע ישר. מי שגר בשטח, מי שחש את הדופק, חש את זה ישר. אנחנו בשבת, היינו כמה אירועי אבנים צמוד לבית שלי, זריקת אירוע אבנים. אני לפני שבועיים היה גם צילום דומה וחטפתי ברזלים על הבית, על הילדים שלי ועליי. האירוע הזה משפיע ישר. אנחנו צריכים לזכור, במלחמה יש שפה. עוד פעם, צריך מידתיות, צריך שיקול דעת, צריך הכל. אבל צריך לזכור מהאויב ומה האזרחים שאתה מגן עליו. השאלה מה קורה במצב, באמת, כמו שאמר כאן חברנו אמיר, שיש ילד או נער או צעיר יהודי שמיידי אבנים. האם אנחנו צריכים לפעול בהתאם? אז אני שואל, מה קורה אם יש נער יהודי שלוקח נשק ויורה על ערבים? זו אותה שאלה. אז אני לא אענה תשובה לשאלה הזאת, כי זה מורכב. אבל אני רק אענה שאם היה ירי ישיר על זורקי אבנים מחבלים ערבים
באופן ברור, אז לכולם היה ברור שאבנים זה פיגוע, ואז לא היית מוצא יהודים שזורקים אבנים. המצב הזה שיהודים זורקים אבנים זה בגלל החידלון בפעולה מול המחבלים, אז זה הופך להיות נורמה. וכשיהודים זורקים עליהם אבנים, אז זה השפה שמבינים ומחזירים גם. אבל אני מאמין שברגע שאנחנו נבצע ירי ויהיה החלטיות, אז גם דרך אגב פחות ערבים ייפגעו. אז אני מאוד... אחרי שני ערבים שמותו, כבר לא יהיו יותר ערבים שזרקו אבנים. תגובה הפוכה עם מה שדיברנו, לא לגיטימציה, אלא השפלה של כוחותינו ושלנו, רק לצד השני. אתה אומר שברגע שהם ילמדו שאבן רוצחת ואנחנו מתייחסים לזה בצורה הזו, ככה בהתאם הפעולות שלהם יפחתו ויקטנו. כן, החלטיות של התגובה שלנו כלפי מחבלים היא טובה לנו וטובה לאוכלוסייה הערבית ביהודה ושומרון. אז אני מאוד אשמח לשמוע את דעתו של אמיר. באמת יש את הסרטון המפורסם הזה שלדעתי ביזה פשוט את כולנו. אני רק חושב על אימהות שרואות את הילדים שלהם כרגע שם, ללא יכולת להגיב בזמן שמתיחים בהם ממש אבנים לכיוון הפרצוף. מה אתה יכול להגיד על דבר כזה? אני חושב שזה בעצם נושא לוויכוח אחר. כי עצם ההשפלה של אותו חייל, שליבי איתו אגב, וליבי עם הוריו, שהוא לא מסוגל, זאת אומרת, אין לו את היכולת, אין לו את הגיבוי, הוא יודע שאין לו גיבוי מצד הרשויות, שאם הוא יגיב, הוא לא יעמוד לדין, זה נקודה אחת שצריך להתווכח עליה. יחד עם העובדה הזאת, למה אנחנו צריכים לכוון לכיוון הראש או לכיוון מרכז מסה? למה אפשר לראות ברגל? תאמין לי שכדור ברגל... לא ברגל ולא בחזה ולא בראש. פשוט חטפו ממנו אבנים, ללא מס. אז יפה, אני מסכים שבאירוע הזה, חד משמעית, צהל צריך לראות לא למרכז כובד, לא למרכז מסה, על מנת לפגוע... מדוע לדעתך זה לא קרה? זה לא קרה? אז זה לא קרה בגלל שהחיילים לא זוכים לגיבוי, חייל כיום בשטח מרגיש שאין מאחוריו אבא ואמא שדואגים לו, לא מדבר על אבא ואמא ביולוגים, מדבר על אבא ואמא מצד מי ששלח אותו לשם, מצד השלטונות. דוגמת אלאור עזריה שאנחנו... אלאור עזריה, המקרה המוכר ביותר, בדיוק, אפקט אלאור עזריה הזה, זה כדור שלג נורא. אז אני ארצה באמת שתיקח את הדברים האלה ותנסו מעט להתגושש כמו שאנחנו אומרים. אני מזכיר לכם הצופים בבית, רק אתם קובעים דרך האפליקציה של ערוץ 20 או דרך האתר, מספר דקות ואני אחזור. אני שואל את חברי, אם עכשיו היה מדובר בילד ערבי פלסטיני בן 13 שזורק אבן, גם אז היית אומר לך לראות בו? כן, ודאי. אם אותו ילד ערבי מסכן, גם אם הוא היה מבחינתי ילד ערבי שעומד עם בלוק על צוק מעל כביש וזורק אבנים, אני לא מבחן בכלל גיל. כל אחד הוא נושא תחת... אבל אי אפשר, אפשר יהיה למנוע את הפיגוע גם בירי לכיוון הרגליים, או לירי ביד שאוחזת את האבן? אפשר, וכשזה אפשר... אפשר, אז למה להרוג? וכשזה אפשר, ייתכן, אבל ההבנה צריכה להיות, מי שזורק אבנים, הוא זה שלוקח את הסיכון, והוא זה שיספוג את הסיכון. עכשיו, מבחינתנו, אם אפשר להפחית נזקים, אז ייתכן אפשר לעשות את זה, אם כן, עוד פעם, זה שיקול. מצד שני, כשעומד לך מחבל מבוגר שברור לך כוונותיו ב-100%, אז יש גם עניין... אם עכשיו, במסגרת הפגנה... שנייה, יש גם עניין לסיים את זה במוות של המחבל, כי מי שזורק אבנים על מנת להרוג, אם אתה עכשיו... אני מטפל, אני מלווה, אני מפגעי טרור, וכל מחבל שמקבל כמעט כתב אישום על פיגוע, תקירה, אני אומר, למחבלים רבים שרוצחים יהודים, אתה אחר כך מוצא בכתבי אישום שלהם גם אישומים על זריקות אבנים שהם משותפים בהם לפני וכו'. כי ברגע שאתה לא מטפל בדברים האלה, אז מהר מאוד הם מגיעים לא גם לרצח, כך, עם סכין ועם אמצעים אחרים. אני לא מתווכח עם העובדה שכשאדם זורק אבן במטרה לפגוע, הוא צריך לתת את הדין. זה אנחנו מוצאים רגע מהוויכוח. השאלה האם הוא צריך למות, כן או לא, זו השאלה. ואני סבור שגם אדם מבוגר וגם ילד שזורק אבן, ככל שאפשר למנוע את ההרג שלו באמצעות פגיעה ברגליים, בידיים, במקומות שלא מסוגלים להרוג, חייבים לעשות את זה, כמובן הכל בהפעלה של שיקול דעת. אם עכשיו עומד חייל וצריך לירות במחבל, הוא צריך לירות במחבל. אבל הוא יכול לשנייה אחת לחשוב האם הירי הזה צריך להרוג אותו, או רק לפגוע בו ולמנוע את הפיגוע. אם עכשיו תתבצע פה הפגנה, בוא נלך לבלפור. אם עכשיו יזרקו שם אבנים, אולי אתה טוען שצריך גם לראות בהם, או שהם לא אויבים? אתה מחלק את זה לבעדנו ונגדנו? אז אני אענה, כשהם לא אויבים ואויבים, יש שני משמעויות. קודם כל, על האחריות שלי כלפי החיים של אותו אזרח, האחריות שלי מופחתת. דבר שני, הכוונות שלו. כלומר, כשהוא אויב, אני הרבה יותר חושש מזה שהוא ינסה להביא למוות שלי, ולכן אני הרבה יותר יהיה קל בתגובה. לגבי אתה, כשאתה שם סיטואציה של מפגינים מול חיילים, שיש מרחק ביטחון ביניהם, שאבנים רק מגרדות את החיילים ולא פוגעות בהם מגע גבוה, שם יש לשקול ירי מידתי כמו רוגרים שלצערים לא משתמשים בצבא. אגב, באירועים בחברון, ברגע שכנסו רוגרים זה הפסיק את ההתפרעויות תוך ימים, וזה היטיב עם כולם.
ברור, עם אמצעי על הרג, אין בעיה, כשזה אירוע כזה, אבל כשזה אירוע מסכן מיידית, כשזה אירוע זריקה על רכבים, כשזה אירוע זריקה של אבנים על חיילים מגגות, כל התמהמהות שהיא מעבר להפללה ולבירור שאתה באמת יורה על, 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 על עוין ולא על אוהב, כל דבר מעבר לזה, זה פגיעה בביטחון וזה מיותר. תשים את עצמך רגע בנעליו של אותו חייל, שאתה בעצם אומר לו, חביבי, תירה בו ותהרוג אותו. מי יעמוד מאחוריו? איזה תמיכה הוא יקבל? הוא יושב בבית סוהר. אם זה אני מסכים לך ב-100%, אני עורך דין, וכל מה שאמרתי עד עכשיו, זה לא ייעוץ משפטי, זה דעה אישית, כי ודאי אנחנו במצב היום שמבקשים ממנו בעצם לסכן את החיים שלנו, ופוגעים בנו בביטחון, בשביל לצאת טובים מול כל מיני קבוצות לחץ כמו האיחוד האירופי ושמאל. ובזה אני מסכים לך 100%, החייל בשטח אין עליו שום תלונה. תלונה שלי זה על הראש, ואת זה צריך לשנות, כי החייל בשטח צריך לדעת את המטרה, ומול מה הנשק שלו מופנה. אני רוצה בדיוק רק בזה לגעת, בהסכמה שלכם. לאור ההסכמה הזאת אני פונה מפה לחיילי צה"ל. אל תהססו להשתמש בנשק. לא צריך להרוג עם הנשק, אפשר גם לפגוע ולמנוע את הפיגוע, וכולם יעמדו מאחוריכם. אני רוצה לגבות את הדברים שלך, אני חושב שכל חייל צה"ל וכל חיילת שנמצאים במצבים שמסכני חיים, הם צריכים להשתמש בנשק שלהם בלי לחשוב פעמיים. חד משמעית. החיים שלהם והחיים של אזרחי ישראל קודמים לחיים של כל אויב, וזה לפחות לעניות דעתי. חד משמעית. אני רוצה לתת הזדמנות של 30 שניות מסר סיכום לכל אחד מכם. מי רוצה להתחיל? אני אתחיל, תודה רבה. בבקשה, 30 שניות, זו המצלמה שלך. אז שוב שלום לצופים ותודה רבה שאתם איתנו. אני אומר כך, כל פיגוע אפשר למנוע. כל פיגוע אפשר למנוע, בעוד המחבל עומד לנגדנו, ובעצם צריך להפעיל שיקול דעת מיידי, האם את הפיגוע הזה אני מונע באמצעות הריגה שלו, או באמצעות פגיעה בו. אנחנו לא רוצים להפוך לחברה שמקדשת את המוות, אנחנו לא רוצים להפוך לחברה שהמוות זה בעצם לחיצה קלה על ההדק או מכה קלה בכנף, אנחנו רוצים להיות חברה שמקדשת החיים. תודה רבה רבה אמיר, הצופים רואים את הבאזר, אנחנו חייבים לעמוד בזמנים בדיוק. מעביר את זכות הדיבור אליך חיים, 30 שניות בבקשה. טוב, במקרה ההפקה נתנה לי פה... דבר כזה זה דבר שמקדש את המוות, דבר כזה זה דבר שבא להרוג בני אדם שזורקים ודאי על רכב נוסע. ואנחנו כולנו קדושת החיים, ואנחנו כשאנחנו מדברים על חיים, אנחנו מדברים דבר ראשון על החיים של המשפחה שלנו, על החיים של העם שלנו. ולכן אני מקדש את החיים של כל העולם, אבל דבר ראשון אני מקדש את החיים של העם שלי. ולכן מתוך קדושת החיים אני אומר, מחבל צריך לדעת שדמו בראשו, והדין הפלילי הוא לא מסוגל לבצע את כל מה שצריך לבצע בשטח. ובסוף מחבל שיצא חי, אז הרבה פעמים. אז כמובן, תודה רבה לך חיים. רבותיי, אני רוצה להודות לשניכם שהייתם כאן בעימות מאוד מעניין. אני רוצה להודות לכם, הצופים בבית, שהייתם איתנו בעוד תוכנית. אני מאחל לכם יום נפלא.